איזה כיף זה סוף סוף לצאת לטיול שתמיד רציתי. שכרנו אוטובוס, אנחנו בהרים הקסומים. איזה יופי, הכל יפה. מי נתן לטודלין? הוא פטריה! הוא לא מגיע להגה! למה הוא נוהג? אוקיי, בואו נחזור לטיול שלנו. אני לא בטוח איך עלינו מהצוק הזה, אבל הגענו. הגענו סוף סוף לטירה הקסומה, שקיבלנו אליה הזמנה בחינם בדואר. טוב, דברים חינם לא יכולים להיות רעים, בהגדרה. אז בואו ניכנס פנימה, ונראה מה מחכה לנו בתוך האחוזה הזאת, לפי דעתי. ככה קוראים לזה? זאת האחוזה של לואיג'י. 3. Roll credits. אוקיי, אז בואו קצת נסתובב פה ונבין בעצם מה הולך פה. אנחנו כרגע באחוזה. יש פה קבלת פנים די יפה. אוי, כלבלב מטופש. הוא גנב למריו את העוגה, בדיוק כמו שמריו גונב ללואיג'י את אור הזרקורים בכל משחק אחר שהם משחקים ביחד. טוב, בואו נראה מה הולך עם פיץ'. שלום לך, נסיכת הפטריות. מה יש לך להגיד לנו? יש לך משהו לספר? כן, המלון הזה אכן מאוד גדול. תודה פיץ', ביי. למה הבחור הזה? הוא באופן מאוד ברור לובש מסכה. הוא כחול. יש לו מסכה, גם לבחור הזה יש מסכה. שלום, אדוני בקבלה, למה יש לך מסכה? זה לא אחת מהאופציות שאני יכול לבחור. טוב, נראה לי, זה לא נראה לי כמו מלכודת בשום דרך אפשרית. למרות שלכולם פה יש מסכות, והשגנו את זה בחינם. אז בואו נעלה לחדר שלנו? סימן שאלה? הווה. מן הסתם לואיג'י הוא המנומס, אז הוא אומר תנק יו. אוי, שלום, יש פה אנשים שמדברים כמו בסימס. ברוך הבא למלון שלי. אני כבר אומר מראש, זאת הבחורה הרעה. אין סיכוי שהיא לא הבחורה הרעה. הסתכלו עליה, היא לבושה בדיוק כמו קרואלה דביל מ-101 כלבים וגנבים. אבל מצד שני זה מלון בחינם. אז... אוקיי, אני אוהב דברים בחינם. יאללה, בואו נמשיך אל המעליות. הגענו לחדר שלי. אוקיי, למה הכלב יכול לעבור דרך קירות? אני גם רוצה את הכוח המיוחד הזה. טוב, זה החדר שלנו, יש בו סל מתנות, אבל אמרנו שאנחנו עייפים. אז בואו נלך למיטה, אבל קודם כל, מה יש פה במגירה? זה מעניין אותי. לואיג'י, זה לא היה מפחיד אפילו, זה היה נפצים. טוב, בואו נלך לישון ונתעורר בבוקר למחרת בלי ששום דבר רע יקרה בלילה. בוודאות. לילה טוב. 100,000 סאבים. נגיע לזה בקרוב. אוי, איך אני אוהב סאבים. מה? משהו קרה בלילה? אני לא מאמין. אוקיי, לואיג'י, הגיע הזמן לקום מהמיטה ולבדוק למה פיץ' צרכה. אני לא זוכר שהחדר שלי נראה ככה. אני לא... אוקיי, עדיין יש נפצים במגירה. זה סבבה, אנחנו בדקנו אם היו שם קודם. יש משהו בארון? טוב, זה ראש של שטן, אני הולך. אני אלך לראות מה קרה לפיץ'. אני אמרתי להם שדברים בחינם זה יותר מדי טוב בשביל שזה יהיה אמיתי. זאת בטח אחת מהמזימות של באוזר. אוי, עכשיו צריך לשכנע את מריו שפיץ' באמת נחטפה ושהיא לא הולכת עם באוזר כי היא רוצה... מה קורה פה? נשבע שראיתי את הפרק הזה בסטרנג'ר פינגס. פיץ', פיץ', איפה היא יכולה להיות אם היא לא בחדר שלה? המעלית? למה שהמעלית תעבוד? מי שם? תזדהו! אני לא מאמין! אירוח רפאים! אני לא ראיתי את זה מגיע. איפה מריו ופיץ'? הטודים לא כל כך משנים, אבל איפה מריו ופיץ'? מה עשית להם? קינג בו! הייתי צריך לדעת שאתה מאחורי זה. תשחרר את החברים שלי. אתה קלט אותם בתוך תמונות. תחזיר אותם לפה! מה זאת המסגרת הזאת? מה אתה מתכנן לעשות לי? אני לא יכול, כמה קרינג'. בוא נברח. יאללה, אוקיי, לא, הדלת הזאת לא קיימת, בואו נברח. לרוץ, אולי הדלת של מריו, לא. נברח, הדלת של החדר שלי. לא,
אין יותר דלתות, מה עושים? אני אכנס לפה, זה הזה של הכביסה. על החיים ועל המוות. ולא ראינו את לואיג'י לעולם. הסופה... אוקיי, זה התחלה. זה היה... אוקיי, סבא. לואיג'י, תתעורר. לואיג'י, תתעורר. כן, כן, זה הכלב רפאים שלך. למה אתה מלטף אותו? הוא לא מרגיש את זה. הוא רוח רפאים. למה? אוקיי, אז בעצם נעקוב אחרי הכלב? זה הפוינטה כרגע? הנה הוא פה בפח. הוא מצא דונאץ. יפה. והוא עבר דרך הקיר. אני לא יכול לעבור דרך הקיר. אז הנה דלת. לאן? לאן כלב? לשמה. אוקיי. את האמת שיש פה הרבה מאוד מכוניות ישנות. הוא בפנים? הוא בתוך הרכב הזה. נכון? כן. בואו נ... הוא יקפוץ עליו. הוא יקפוץ עליו. הוא יקפוץ עליו. הוא קפץ עליו. אוי שלואיג'י, אתה כזה שלומיאל. איזה קטע שדווקא אתה נקלטת לסיטואציה עם מלא רוחות רפאים מסביב. זה כאילו עוקבים שהמשחק בכוונה לקחו את הדמות הכי פחדנית להציל את כל שאר הדמויות ובכך לגרום לניצחון להיראות אפילו יותר מתוק. בואו נפסיק לשבור את הקיר השלישי. מצאנו שואב אבק עם רצועות לשים על הגב. אני לא יודע למה אנחנו שמחים לואיג'י. זה שואב אבק עם פנס. למה אתה רוקד? אני לא מבין. הבנתי! בעצם הפנס משפיע על רוחות רפאים, ואפשר בעצם להקפיא אותם, הם עושים לחיצה ארוכה עם הפנס, והם משחררים בדיוק בזמן. יפה מאוד. אוקיי, עכשיו שואב אבק בעצם אנחנו יכולים לשאוב רוחות רפאים, ואם נעשה את הכפתור השני, אז אני מניח שאפשר גם לדחוף אותם. בדיוק, אוקיי. את שתי הכפתורים זה עושה בום גדול. יפה, סבבה, אלה הבקשים. אוקיי, בואו נצא מהאזור הזה, נלך מפה ונלך לכיוון של המעלית, כי המעלית זה נראה לי המקום היותר חשוב במשחק פה. אז בואו נתקדם ונראה מה יש פה באזור. קליק. לא, המעלית לא עובדת. אוקיי, יש פה צבח שעשוי מכסף. אני אוהב כסף בחינם. זה נראה כמו חיישן של פנס. אז בעצם כשפגענו בו עם הפנס זה פתח את הדלת. מצוין, מגניב. אוקיי. אז עכשיו אם ניכנס לפה, אנחנו בעצם יכולים לעלות במדרגות, ופה אנחנו מגיעים בעצם לקומה שהיינו בה מקודם. הנרות האלה הדליקו את עצמם. זה לא מפחיד בכלל. אז בואו נמשיך. זה הלובי. יש איקסים על כולנו. אוי ואבוי. רוחות רפאים היו פה. לואיג'י נראה מאוד מאוד מפוחד ממה שקורה פה. תכלס, אם הייתי בסיטואציה שלו גם אני הייתי מאוד מפוחד. אוי ואבוי. רוחות רפאים, הם נעלו אותנו בתוך הבית. מה נעשה? אני אומר בוא נלחם ברוחות רפאים האלה. כן, בוא נקפיא אותם, ונשאב אותם, וסיימנו את הרוח רפאים הראשונה במשחק! מה זאת אומרת זה נראה קל מדי? אתם רומזים שיש לי את המשחק הזה ויש לי כבר איזה 20 שעות משחק, אבל רק עכשיו אני מקליט סרטון עליו? אני לא מבין מאיפה זה מגיע, האמירה הזאת. בואו אני רק אלכוד את שתי הרוחות רפאים האלה, ונהרוג אותם בניסיון הראשון. כן, זה פעם ראשונה שאני משחק במשחק הזה, אני לא יודע מה אתם מדברים חברים. אוקיי, אז אנחנו צריכים ללכת למעלה בעצם, ואנחנו צריכים את המפתח שנמצא פה. יש פה את הקולטן אור הזה, בואו נדליק אותו עם פנס. וואו, באמת שאתם לא מבינים איזה כיף זה לשאוב דברים במשחק הזה? באמת שיוטיוב לא עושה לזה צדק? אתם מרגישים את הרטט בשלט כל פעם שאתם שואבים משהו? זה פשוט מדהים. אני לא יודע איך לתאר את זה. אוקיי, אז זה ג'ם, ובוא ניקח את המפתח. מדהים. שלום. מה יש פה בחדר? אפשר לראות מה יש? זה תמונה! זה מישהו בתוך תמונה? זה לא תמונה כזאת יפה. איך אנחנו מוציאים אנשים מתמונות? זאת פיסת מידע שמאוד תעזור לנו בהמשך, כי החברים שלנו גם תקועים בתמונות. איזה מזל זה אם עכשיו אנחנו במקרה נמצא את האביזר שיעזור לנו להוציא דברים מתמונות.
אוקיי, אז בואו נעקוב אחרי הכלב. הוא עובר פה, אוקיי, בואו ניכנס. זה נעול! אנחנו צריכים מפתח. אוקיי, איפה יש מפתח? אהה! אז פה במראה בעצם אפשר לראות שיש פה את הדבר הזה שמפעילים עם הפנס. אוקיי, ועכשיו יש לנו את המפתח לחדר השני. מדהים! בואו נצא מפה ונחזור לחדר ה... היי, יש פה מודעות שאני מבוקש? אני לא... לא, אני לא פה, אני לא פה, אני לא פה! אוקיי, הם רואות אותי. טוב, בואו נילחם בהם. עכשיו, זה הולך להיות קרב מאוד מאוד קשה, זה שתי רוחות. או שאני פשוט יעשה ככה. ו... אוקיי, נראה לי שניצחנו את הרוחות האלה. פו! איזה קרב קשה. טוב, בואו ניכנס למקום השני. יש פה כספת שאני רואה. ובתוך הכספת יש... זה פנס שיכול להוציא דברים מתמונות! איזה אביזר נוח שאנחנו בדיוק היינו צריכים להשתמש בו. אוקיי, בואו נלך חזרה לפרופסור ובעצם נשחרר אותו מהתמונה. אז מה שאתה אומר לי זה שהמלון הזה מלא ברוחות רפאים? אני אומר שנסתלק מפה כמה שיותר מהר. לא, אני לא אומר להציל אותם, אני אומר לברוח. אני... לא, אני רוצה לעוף מפה כמה שיותר מהר, אדוני הפרופסור. טוב, בוא נציל את החברים שלי, בסדר. אוקיי, אז אתה בעצם רוצה שנלך חזרה למרתף, כי המכונית הייתה שלך. טוב, בוא נגיע לשם. עם כוחות העריכה, נשתגר. מה זה, איפה אנחנו? זה לא המרתף, זה המעלית. למה אני עורך דברים? אני צריך לתת להרים לערוך יותר טוב בזה. טוב, בואו נרד למטה. זה נראה כמו פרט זניח שלא יהיה קשור לסיפור בשום דרך אפשרית עוד מעט. אוקיי, אז אנחנו במרתף. אני לא מאמין. זה הבחור מהכניסה. הוא בעצם רוח רפאים. אוקיי, אז אנחנו בעצם צריכים להילחם בו. כמו שאנחנו יודעים, הפנס עוצר את הרוחות ואז אפשר לשאוב אותם, שזה בדיוק מה שצריך לעשות פה. סבבה, אוקיי, זה המכה הראשונה ששמנו עליו. איפה הוא עכשיו? הוא... בוא ניקח את הכסף, כסף זה תמיד טוב. ואני רואה אותך, ו... תסתנבר, אוקיי? בוא נשאב אותו שוב פעם, נשאב, קדימה, אוקיי, אחת, שתיים, מצוין, מצוין, עוד מכה אחת כזאת והוא מת לפי דעתי. וזהו, מצוין, בוא נשאב אותו פנימה, לתוך שואב האבק שלנו. אוקיי, אז הרוח הפילה את אלה. אוקיי, אלה הכפתורים של המעלית בעצם. אז כל שלב אנחנו בעצם נלחמים ברוחות רפאים ויפלו הכפתורים האלה למעלית. מגניב! טוב, פרופסור, למה הגענו לפה? מה צריך? מה יש באוטו שלך שהוא כל כך חשוב? אוקיי, זה הבגאז'. אתה נכנס ו... זה קסדה. זה קערה. מה? אוקיי, אני לא אגע. כזה רכושני הדוקטור הזה. טוב, מה עושים עם הקסדה הזאת? זה... אני לא מבין מה אתה רוצה שנעשה. איך זה יציל את המצב בדיוק? זה פשוט חצי עיגול חסר תועלת. מה אנחנו אמורים לעשות עם הדבר הזה? אוקיי, אני אתרחק. מה אתה רוצה? מה זה עושה? אוקיי. אוקיי חברים, אז בעיקרון זה פשוט גיימפליי מהאחוזה של לואיג'י 3. אני מאוד מקווה שאהבתם את זה. אם אהבתם תשימו לייק, תכתבו לי אם אתם רוצים לראות עוד. אישית, אני מאוד אהבתי את המשחק. כמו שאמרתי מקודם, יש לי המון שעות במשחק הזה. יש במשחק הזה המון המון פאזלים מגניבים. יש עוד איזה 4 אייטמים שאפשר להשיג אחרי מה שהשגתי כרגע, שזה בעצם הפומפה ואת גוויג'י. ועוד דברים מגניבים בסגנון הזה, אני לא הולך להרוס יותר מדי. אבל לפי דעתי המשחק הזה הוא מאוד מאוד מגניב בסוויץ', וקצת קשה להעביר את אותה חוויה שבעצם כשמשחקים בסוויץ' עם הרעידות של השלט והכל ליוטיוב. אז זה למה ניסיתי לעשות את הסרטון הזה קצת יותר מבדר מבדרך כלל. אני מאוד מקווה שנהנתם. אז כן, המשחק הזה לסוויץ', כנראה שאני אעשה עוד כמה משחקים לסוויץ' בערוץ בעתיד. כמו תמיד, אני הייתי מרשיבולת, אתם הייתם אתם, ועד הפעם הבאה. הא, נינטנדו שם בדיחה לווירטואל בוי, שזה הקונסולה הכי כושלת שלהם במשחק. יפה. יאללה ביי.